אני יוצא עכשיו לעצרת הכללית של האומות המאוחדות. זאת במה בינלאומית חשובה, ואני מאוד שמח על ההזדמנות להביא את הקול של ישראל, של הישראלים, באותה במה חשובה. זאת הזדמנות לספר את הסיפור שלנו על המקום של ישראל במרחב, על הרוח המיוחדת של הישראלים ועל התרומה שלנו לעולם. בזמן האחרון היו כמה רגעים חשובים, בראשם הניצחון הגורף בהצבעה בבית הנבחרים האמריקנים. אנחנו ראינו שברגע האמת נציגי העם האמריקני תומכים תמיכה גורפת 420 מול 9 בישראל באותה הצבעה על החימוש מחדש של כיפת הברזל. יש קבוצה קטנה אנטי-ישראלית שעושה הרבה רעש, אבל החבר'ה האלה נכשלו. תראו, אנחנו לא מגדירים את עצמנו לפי אחרים, לא לפי איראן ולא הפלסטינים. בכלל אני מציע למנהיגים שלהם לעסוק באנשים שלהם, בשיפור המצב שלהם, ולהפסיק באובססיה הזאת למדינת ישראל. תודה רבה.